חשיבות שכולם מתייחסים אליה בצורה מאוד מאוד רצינית משום שהתייחס ז"ל, סמלת כוכב הפולנסקי ז"ל. היה אתמול יום קשה מאוד, קשה בכלל, אבל גם המזעזע במיוחד זה עניין הילדות האלה, החיילות, זה דבר נורא. אז כמובן גם החיילים, אבל העניין הזה של הילדות, יש בזה, אני אומר, גורם מזעזע נוסף ש... כולנו מרגישים אותו. כאיש פוליטי הוא הגיע כאיש אנושי, ועל זה אני רוצה להודות. אני רוצה I believed always, and I believe now that Israel needs unity. And I've said many times, I'm going to form a national unity government, and that's what I'm going to do. I think it's important. I think Israel needs unity, and that will enable us to really reach security and peace.